שנת 1945 הייתה שנה של מאורעות גדולים. ב-8 במאי גרמניה הנאצית נכנעה. ב-26 ביוני נחתמה מגילת האומות המאוחדות. ב-23 ליולי נולד בטריפולי לשולמית ויצחק בן ושמו בישראל יוסי, או בכינויו נוצו. ב-1950 עלתה המשפחה לארץ והשתקעה בנתניה. בזמן ששולמית טיפלה בילדים בבית, יצחק פנה לתחום העסקי. כבר מגיל צעיר היה ברור שיוסי ימשיך את המסורת המשפחתית. בסיום השירות הקים בחדר קטן בבית הוריו קונדיטוריה משלו. השמועה על העוגות המעולות של יוסי התפשטה בכל הארץ, הביקוש היה אדיר. למרות ההצלחה המסחררת, יוסי לא שכח את אחיו, וביחד הקימו מאפייה, ובמהרה הפך העסק למרכז שוקק חיים ומצליח. כשהיה בן 25 התחתן עם אילנה, וביחד הביאו לעולם 3 ילדים, צחי, כנרת ועידו. בשנת 1985, כשהיה בן 40, פגש את דינה שעליה שם עין עוד כשהייתה קטנה. בסיבוב הזה לא ויתר, ומאז כבר 30 שנה הם חיים יחד במלוא מובן המילה, בשיתוף פעולה מלא, בהבנה ובאהבה. בשנת 2009 עבר יוסי תאונת דרכים קשה, ממנה ניצל בנס. התאונה שינתה ומתנה את חייו, ולאחר תקופת שיקום ארוכה חזר לתפקוד מלא. יוסי אוהב את החיים הטובים, הוא מטייל ונוסע בעולם ונהנה לבלות ולשחק בקזינו. ילדיו של יוסי ירשו ממנו את החוש העסקי ואת היכולת לזהות צרכים ולמנף אותם להצלחה. בהמשך למסורת שלו, הקימו לפני 12 שנים את חברת הנדלן קבוצת חג'אג', שנחשבת היום לאחת מהחברות המובילות והמצליחות בתחומה בישראל. תעשה איתי טיול בשדות של הכפר ותראה לי באילו שבילים אתה בוחר ללכת. נקטוף לימונים ותפוזים וגם קצת שסק, ואז תספר שאתה אוהב. תארי, תארי, בוא ניתן לה את המגינה. איזה? נה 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 שישמור אותך אל וקשים משלתך שתעשה בשביל אחר ולמענך שתיגע בכל כוחה ותטפס על כל שלב שתישאר צעיר לנצח שתדע להיות צודק ותדע לראות האור ולמצוא את האמת בתוך החושך הגדול שתמיד תהיה חזק אל תשחק את המשחק שתישאר צעיר לנצח יוסי, אנחנו רוצים לאחל לך מזל טוב! שתישאר